ג'יפ. יש עוד ג'יפ? משטרת הקיטורים במבצע אכיפה מיוחד. שלא הצביע בבחירות לכנסת ישיר לקיטורים שלא ישנה ל4 שנים. אל תגידו לו ידעתי, אל תגידו לו שמעתי. להמשיך. מה עולה לי פה זה? תראה איזה שלג, יואו, איזה יופי, כמו שוויץ, אשכרה. ישן שוויץ. זה יבש זה, יש פה כמה סנטימטרים של שלג. נראה לי היה פקק, נראה לי לקראת הסוף הוא נתקע. נויס עליי! אתה יודע, לא פינו פה אפילו אותה, זה סתם איזה... לא, זה... נסעו פה אנשים. נסע מישהו, דחף הצידה, תמשיך. יכול להיות שהוא ירד עד למטה כבר. לא, הנה. זה, מה אתה עושה פה? מה? תפגר. מה אתה יורד פה? סגור, בסדר. גלי צה"ל השעה 1, כאן שיבל קרמי מה שקורה עכשיו. לא הסתבך. שיסתבך, למה אכפת לי? אתה יכול ללכת. האם מדובר בתושבת רוסמת טבעון שהוגדרה נהדרת מהסוף השבוע לאחר שבתה פעוטה נמצאה לבדה בשדה פתוח. כתבנו קובי מנדל. הגופה נגדלתה לפני זמן קצר בשדה סמוך לבית לחם הכללית שבעמק ישראל. פרשים שעסקו בחיפושים אחר האישה מצאו את הגופה ככל הנראה של מריה סוביטן בת 38 מרוסמת טבעון. נפלו ענפים. לא, זה עץ. הנה פה עץ, לא? זה ברור, הם מפגרים. 10 מטר, זה 10 מטר, זה לא עוד עץ. מי זה? מפחד לעבור, מפחד לעבור,